שלום וערב טוב לכם, מצדון סמי אופר בחיפה. אנחנו במחזור הראשון של גביע הטוטו. הפועל חיפה מארחת את בני סכנין. הפועל חיפה מן הפלייאוף התחתון, בני סכנין מהפלייאוף העליון. האדומים שפתחו את המשחק חזק מאוד, לוחצים יפה מאוד. עוד עדיפה ועוד קרן אחת. שימו לב לדומיטרו. הנה שער! 1-0 לסכנין. כבר עם פתיחת המשחק. למנוע תרגיל רונלדיניו. הנה קיאל, איזה כדור חזק ומעל הקורה. וואו, וואו, זה הברזילאי, האיטלקי, הברזילאי, האיטלקי, הברזילאי, מה שאתם רוצים. כן, קרדוסו, זה מה שכתוב לו על החולצה, נלך עם זה. מה, הוא שחרר פה כדור אדיר, מהמקום. וואו, איזו טעות, איזו טעות, והצלה גדולה של עמוס, וואו. עמית מאיר. זה הצלה או החטאה? זו החטאה. אני חושב שתמיד זה שילוב בין השניים. בוא ניתן את הקרדיט לעמוס על ההצלה. מוטב כדור עומק יפה מאוד. אין נבדל, זהו מלמד, זהו מלמד. ועכשיו זה בפנים ו-2-0. גיא מלמד מעלה את סכנין בדקה 55 של המשחק. אחרי עדיפה לא כל כך טובה של לויטה. תורג'מן בכניסה הזו פנימה, הולך על ביתה ונעצר אצל עמוס. עכשיו עם הכדור זהו בסיל חורי, ולוח את קונטי ימינה, יש לו הרבה זמן כאן. איזה תרגיל יפה של מעבר. עדיין, עדיין, עדיין קונטי. קרן בסך הכל במצב שאפשר להוציא ממנו קצת יותר.